ערוץ חדש ייוולד מחר על המסך של מנויי הוט, ערוץ האופנה הישראלי, והחידוש הזה הוא רק חלק ממתקפת הסטיילינג והטרנדים שהשתלטה עלינו בזמן האחרון. גם אנחנו ביקרנו באירוע השקה של הערוץ הזה, שכצפוי משך אליו כמה סלבס מהצד היותר פוטוגני של התעשייה. האופנה הישראלית קיבלה אתמול רשמית בית חדש, ומעצבי האופנה, הסטייליסטים, הדוגמניות והשופוהוליקים למיניהם ניצלו את המאורה כדי לחגוג. סוף סוף ספוט על אופנה, ואנחנו לא נופלים מאף מעצבים אחרים בעולם. אני חושב שאין גבר ישראלי שלא מזפזפ פעם ב לערוץ האופנה, נניח שיש שם מוזיקה טובה. סך הכל אני מאמינה שהערוץ בא לחזק תעשייה שגם ככה היא... היא על המסלול המהיר, זאת אומרת, מה שקורה עם האופנה בישראל הוא דבר מדהים. חובבת האופנה, מיכל שפירה, מגיעה לאירוע עם החבר החדש, יואב שוורד, יוצא אחד הריאליטי הראשונים, חיות ישרון. אנחנו מכירים כבר המון שנים, כבר 7 שנים. ואני אוהבת למחזר. החל ממחר ייפתח הערוץ למנויי הוט באפיק 29 ויציע מגוון תוכניות מקור לחובבי התחום. מוזיקה ואופנה זה הולך ביחד. אני חושב שאני יכול להיות פרזנטור ענק של הערוץ, כמו שאתה רואה. אני בדרך כלל אומר על אשתי, זה לא הבגד, זה הקולב. כי אם אני אשים עליה טרנינג ודבר הכי פשוט, היא תראה הכי טוב. כזה יפה, תראה, מה... זה כמו שאם אבא שלי... אפשר לשים עליו שק, כמו שהוא. כן, בדיוק, אפשר לשים עליו שק, ועדיין יהיה יפה. אחרי כל המחמאות חייבים גם ביקורת אופנה. מה, אני לא אופנתית היום? לא תמיד. עשיתי שדרוג מחולצות גזורות לג'קט, מה אתה אומר? האמת? לגמרי. ובינתיים יוסי סרור מנסה להקים זוג אופנתי חדש בישראל. רומס ודורס, את דורסת רומסת ודורסת, יאללה קדימה.